שלום שלום, כאן דבי קצב, ופרק נוסף בפודקאסט המתקצבת, שבו אני מסבירה בשפה מובנת עניינים שונים הנוגעים לכיס הפרטי שלנו, נותנת דוגמאות, טיפים והמלצות, ומביעה את הדעות שלי כשצריך, הכל במטרה לעזור בניהול חיים מאורגנים וטובים יותר מבחינה כלכלית, בדגש על עצות שימושיות ופרקטיות וקצת מוטיבציה לנשמה. כשאנחנו, היועצים הכלכליים האישיים, עושים ניתוח של כל הפרמטרים הכלכליים של בן אדם או של משפחה, משק בית, אנחנו פורטים את כל הנכסים שיש לאותה משפחה. נכסי נדל"ן, דירת מגורים, נכסים להשקעה. נכסים פיננסיים, שזה קרנות פנסיה, קרנות השתלמות, קופות גמל, פקדונות, חסכונות, ואפילו נכסים עתידיים, ירושות, כספים כאלה ואחרים, בפורמט של ירושה, שיקבלו יום אחד כמעט בוודאות. אנחנו אף פעם לא יודעים את הדברים האלה מאה אחוז, אבל אנחנו, יש אנשים שיודעים שהם יקבלו יום אחד ירושות מסוימות, שיש להם ערך כלכלי. הפירוט הזה מהווה חלק מניתוח כלכלי כללי שאנחנו עושים למשפחה ועוזר לנו לראות, לנו וכמובן ללקוחות, לראות את התמונה הגדולה וכך אנחנו יכולים לקחת החלטות יחד איתם, החלטות גדולות וגם החלטות קטנות יותר, רק כשרואים את כל התמונה. לאחרונה נחשפתי לעוד סוג של נכס או נכסים שגם להם יש משמעות כלכלית. מאוד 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 חשובה, שאני כשנחשפתי אליהם, אה, פתאום הבנתי שאולי כדאי שגם אנחנו, היועצים הכלכליים, קודם כל נדע שהם קיימים ושצריך לקחת אותם בחשבון, אפילו כשאנחנו יושבים עם לקוחות על הצד הכלכלי שלהם. אז תכירו את המושג ותגידו היי hey, לנכסים תעסוקתיים. נכסים תעסוקתיים יש בעצם לכל אחד. אה, זה יכול להיות ניסיון. ידע, מיומנויות, טכנולוגיות, שפות, כמובן גם קשרים וגם אפילו תכונות אופי שמאחדות את הבן אדם. ועוד ועוד ועוד, אני ארחיב בהמשך. היי נירית. היי. <laughs> ידעתי שעדיף שאת תסבירי מה הם נכסים תעסוקתיים, ולא אני, זה התחום שלך. נתת טיזר מעולה אבל. אנחנו עוד מעט נצלום כמובן הרבה יותר לעומק בפרק הזה. וכמובן, גילוי נאות, מי שחשפה אותי למושג הזה לפני שבוע בערך, זו את. לא ידעתי, לא, לא הכרתי את המושג הזה קודם. כמה שאני מכירה אותך. מושג שכולם צריכים להכיר. ומיד כן. אמרתי לך, נירית. <עוד> <עוד> זה פודקאסט, זה פרק. <עוד> אז באמת למדתי אותו ממך, וזה מדהים שאני לא הכרתי אותו ממך קודם, כי אנחנו בעצם מכירות uh, הרבה מאוד שנים, תכף נדבר גם על זה. Uh, אבל כנראה זה גם איזשהו מושג שעלה יותר לאחרונה, אני מתארת, את תספרי על זה. <עוד> אז הבנתם <עוד> נכון, יש לי פה אורחת סופר מיוחדת היום, נירית. נירית גלר ג'מילי, uh, תכף תציג את עצמה, כי... אין כמו הצגה עצמית, אז זו ההצגה הכי טובה. אני רק אומר שהיא באמת הכי טובה בתחום שלה. אני יכולה להגיד עלייך שאת אוטוריטה, שאת גורו, <laughs> שאני ממליצה עלייך לכל לכל מי ששואל, לא רק בפייסבוק, גם ברמה האישית, והרבה אנשים הגיעו אלייך מהעולם שלי. אני לא משוחדת. <laughs> אנחנו באמת מכירות מעל עשר שנים, אנחנו חברות וקולגות לעצמאות ולאתגרים. של העצמאות. בואי, בואי נעסוק את זה גם כנכס. בעצם אני... יאללה, דברי, אה, תתחילי אה, להציג את עצמך בקיצר. לפני שאני אציג את עצמי, כן. אפרופו נכסים, אני אספר שבעצם גילינו אחת השנייה לפני עשר שנים, ובעצם גילינו שעל אף שאנחנו בשני תחומי עניין שונים לחלוטין, אבל יש לנו המון כלים דומים, חשיבה דומה, מטרות אפילו דומות. וביחד וגם ישר... וגם דברים אישיים דומים. וגם דברים אישיים דומים. נכון. ומאז שבעצם גילינו וזיהינו אחת את השנייה, אנחנו שעות על שעות ישבנו ועשינו חשיבה כל אחת על העסק שלה, והיינו קולגות ועדיין קולגות מאוד טובות לחשיבה, לבנייה, לתכנון, וזה לגמרי נכס. תעסוקתי. שהקפיץ גם את העסקים? שכל אחת מאיתנו. שלגמרי, לגמרי עזרנו אחת אז לשנייה. נכס, אז איך היית מגדירה את הנכס התעסוקתי הזה? קולגות. הקשרים? קולגות? קולגות. קולגות שממש אבל דואגים לעשות איתם אה, עבודה. אני, כלומר, לא אני חושבת ש... היי היי קפה ודיבורים כלליים. אני חושבת שזה אחד הנכסים שאנשים ממש לא כל כך סופרים אותם. אנשים עסוקים בלעבוד, ובמיוחד כאלה שלדוגמה, הם מקצוע יחיד בארגון, והם עסוקים, כן, בקולגות שהם בתחומים אחרים, וגם קולגות בתחום העיסוק שלכם יכולים לפתוח הרבה מאוד ידע, עניין. Eh, לעזור בדילמות, באמת לעזור לכם לעשות את התפקיד שלכם הרבה יותר טוב, והם יכולים לעבוד ב... נכס. ב... שלא לדבר על בחיפוש עבודה חדשה או, או בהתקדמות בקריירה. בחיפוש עבודה, וואו, אני ארחיב על זה בהמשך. אנחנו נרחיב על זה, אבל, זה... אבל לא הצגת את עצמך כמו בהחלט, שצריך, בואי. בהחלט, בהחלט. אנחנו, <laughs> אנחנו צללנו כרגיל, <laughs> בגלל שאנחנו מכירות, אנחנו שוכחות שצריך eh, להציג אותך למאזינים <laughs> ולמאזינות, <laughs> כן, אז כן, בואי. דיברנו על נכס תעסוקתי חשוב כן, מאוד. כן, הצללנו ישר. אבל... אז אני, קודם כל, אני תמיד אומרת להציג את עצמך פעמיים עם השם נירית, נירית גלר ג'מילי. הנה כאן מקבלים דברות. לא יירית ולא לא שום דבר נון, אחר. לא בנון, לא, לא בעין, לא באלף. ולא נורית, לא... נירית, בחמם. כמו אחותי נירית. גם לי יש אחות נירית, שגם איתה יהיה פרק בקרוב, הנה טיזר. <laughs> אוקיי. <mm> אני בעצם נושמת את עולם העבודה כבר 30 שנה. אני לומדת אותו, חוקרת אותו, מזהה בעיות, מוצאת פתרונות. מזהה הזדמנויות ומכוונת אליהם את האנשים. חצי מהזמן, מה-30 שנה, אני הייתי בצד של מעסיקים בתפקידי ניהול במשאבי אנוש, ומעל 15 שנה האחרונות אני מלווה אנשים בצמתים בקריירה, אני יועצת במציאת, במציאת עבודה, בבניית קריירה, בעצם בכל בעיה שהם נתקלים בקריירה. אני פרטנרית היום של אלפי אנשים בקריירה שלהם, שבעצם הצטרפו אליי לאורך כל השנים האלה. אני כתבתי את הספר הראשון מסוגו, המדריך המלא לבחירה ומציאת עבודה, השתלבות נכונה ובניית קריירה. אני כותבת כל הזמן על עולם העבודה הנוכחי, המשתנה, העתידי. אני, מכיוון שאני באה בעצם משני צידי המתרס, ומאמינה שבעצם שני צידי המתרס, גם המעסיקים, המנהלים, המגייסים, הם בעצם באותו צד של מחפשי עבודה. וכמו שהם רוצים עובדים, כך מחפשי עבודה מחפשים עבודה טובה. אז בעצם המסרים שלי הם בדרך כלל לטובת שני הצדדים, ומדברים לשני הצדדים. אני יכולה לספר לכם שהיום, לאחר שנתיים של קורונה, עולם העבודה חווה האצה מטורפת של המון תהליכים, שבעצם יצרו... מציאות אחרת לגמרי. אנחנו נדבר על זה תכף. בטח, ובתוך כל אלה נוצרו המון הזדמנויות שקשורות גם לנכסים תעסוקתיים, ואני מתכוונת לספר את הכל yeah, כאן. I can't wait. <laughs> אז אני רוצה קצת לתת עוד קצת דברים לא משוחדים עלייך. את כותבת פעמיים בשבוע ימי שני ושישי בבקרים, בפרופיל האישי שלך בפייסבוק. פוסטים שהם בדרך כלל או אחרי או תוך כדי ספורט. תמיד תוך כדי ריצה, בשדות. או אחרי, או אחרי השחייה, לפעמים. זה רק, רק שאני לא רצה ושיש לא סיבה טובה לא לרוץ. אוקיי, okay, אז את <laughs> כותבת, עוצרת, מצלמת, לא את עצמה, רוב הזמן מצלמת דברים שקשורים לטבע, וכותבת... ושקשורים לפוסט. ברור, את משלבת בין התמונה <laughs> לנושא של הפוסט וכותבת דברים שקשורים בסופו של דבר קצת לחיים שלך, אבל בעיקר לעולם לנושא, לעולם העבודה. מקבלת המון לייקינג, המון mm -hmm. תגובות כמעט על כל פוסט, ועכשיו את לא רק כותבת, הנה, את גם מתראיינת בעל פה, שאת אגב מתראיינת גם בטלוויזיה ובמדיה ובכל מקום, מיני מקומות, אבל... בהחלט. ואת גם, יש לך גם הרצאות כמובן שאת עושה, וגם שאת מוכרת אם אני זוכרת מחלט. נכון. זאת אומרת זה לא הכל רק לקרוא אותך, אפשר גם לשמוע אותך ולראות בהחלט, אותך. בהחלט, בהחלט, אז זה, גם יש גנה. לי דף פייסבוק. הדף העסקי שלך כמובן, דאף. גם גם שם את זה, יש לך אתר. כל הפרטים האלה אגב יהיו כמובן בנוטס של הפרק עם כישורים והכל, אני אוהבת לפרגן ולמה לא. בואי בוא נחזור לנושא של הפרק, נכסים תעסוקתיים, יש לי באמת המון שאלות שרשמתי. עכשיו, כדי שהנכסים התעסוקתיים ישרתו אותנו הכי טוב שאפשר, אנחנו, אם הבנתי נכון ככה, לקראת הפרק כמובן עשיתי קצת מחקר, אנחנו צריכים לנהל אותם. כלומר, אנחנו צריכים להיות בהחלט. אקטיביים בזה. זה לא רק, אי אה, לא, לא, אפשר רק לזרום עם הדבר הזה, עם הנכסים שלנו. כי לרוב האנשים זרימה, זה, כשאני חושבת על זרימה, זה מין סוג, נשמע נורא טוב, לזרום, כזה להיות צ'יל וזה. יש כאלה וזה. שאומרים לשתף בשוטף? אוקיי, okay, אבל זה, זה קצת פסיבי בעיניי, אוקיי? כי הזרימה הפסיבית כזאת, היא לא באמת תנצל את פוטנציאל ההשתכרות שאנחנו יכולים, שיהיה לנו מהנכסים התעסוקתיים שלנו. וכמובן, ליהנות כמה שיותר מהקריירה. זה בדיוק, זה גם הנאה וגם שכר בצדו. בדיוק, אני צודקת, כלומר, זה משהו שצריך לנהל באופן אקטיבי, הבנתי נכון? לגמרי, ואני אדבר על זה. אז בדיוק. אגב, אגב, אם אני כבר אחבר את זה לתחום העיקרי של הפודקאסט, זה בדיוק כמו באספקטים הפיננסיים של חיינו. כדי להצליח בהם, אנחנו צריכים לנהל אותם. אי אפשר רק לזרום ושהכסף יהיה מוקסם, צריך ניהול אקטיבי. תראי, יש כאלה שלא עושים כלום וזה צומח להם, אבל... את יודעת על הכסף או על הקריירה? על הכסף. וגם הקריירה. נדיר, נדיר. אבל, אבל. אבל אני חושבת חושב לא שרוב האנשים, אם הם היו, באמת ינהלו את זה, אז הם הגיעו לתוצאות הרבה יותר טובות. את זה ואת זה, את הקריירה ואת הכסף. בדיוק. אז אנחנו פה כדי להסביר איך לנהל את הנכסים התעסוקתיים שלכם. אז בשיחה ששוחחנו קודם, הסברת לי שהיום, והתחלת להגיד את זה כבר כשהצגת mm -hmm. את עצמך, שיותר מתמיד חשוב שאנשים יבינו מהם מה הנכסים התעסוקתיים שלהם. אז... בואי תחדדי עוד קצת למה עכשיו יותר מתמיד הנושא הזה חשוב. וואו, בהחלט. מה קרה בעצם בשוק העבודה? אני חייבת לציין, מכיוון שאני עוקבת אחרי שוק העבודה כבר 30 שנה, בעצם השנתיים האחרונות של הקורונה, גרמו להאצה מאוד גדולה בשוק העבודה, ובעצם האיצו המון המון תהליכים. לא היא... רק עבודה מהבית והיברידית. המון תהליכים, גם טכנולוגיות שמאפשרות עבודה היברידית. כלומר, זה הרבה יותר מזה, כי כשחושבים על שוק העבודה... אבל לפני, לפני ההזדמנויות, אני רוצה בעצם להסביר מה, מה בעצם, מה, מה קרה פה. יש כאן איזשהו מצב מאוד מאוד מיוחד, שבו הרבה מעסיקים טוענים שהם לא מצליחים למצוא עובדים. זו סיטואציה שה... המינון שלה לא היה כל כך גבוה ever. רגע, אז אני רוצה להבין, זה בגלל שה... נגיד, השכר או החבילה שהם מציעים היא לא מספיק טובה? יש שתי סיבות. קודם כל יש להם בעיה בגיוס עובדים, וגם יש להם נטישה, יש גל נטישה אבל, מאוד אבל מאוד, זה מאוד זה גדול. אבל למה? זה קשור לשכר ותנאים? זה קשור לזה שאנשים היום... או מפונקים, לא רוצים את זה, לא רוצים את זה, לא רוצים לנסוע. זה המון סיבות, המון סיבות גרמו בעצם לגל הנטישה. אנשים לפעמים החליטו שהם רוצים להגשים את עצמם יותר, הם לא מוכנים לסבול, הם רוצים דברים טובים יותר. הפכו להיות עצמאים. הפכו להיות עצמאיים. יש מגוון מאוד מאוד גדול של סיבות שבגינם אנשים מעזים לעזוב, דרך אגב, גם כשאין להם עבודה אחרת. גל עזיבה שכזה לא היה. בעולם התעסוקה, לפחות בשלושים שנה האחרונות שאני עוקבת אחריו, מעולם, דרך אגב, זה התחיל בארצות הברית, הגל הזה הגיע גם לישראל, שוטף גם את ישראל. בעצם למעסיקים היום יש שתי בעיות, גם יש להם קושי בלמצוא את הבן אדם הנכון שהם רוצים, וגם יש להם גל נטישה. כלומר, הכמות של העובדים שבדרך כלל מתחלפת הפכה להיות גדולה הרבה יותר, גם בהייטק. בכל... המגזרים, okay. בכל המגזרים, בר... בכל התפקידים, בכל רמות ההיררכיה. עכשיו, יש כאן איזשהו פרדוקס, משום שכמו שיש מעסיקים, מעסיקים רבים שלא מוצאים עובדים, יש גם הרבה עובדים, מחפשי עבודה, שלא מוצאים עבודה. כלומר, יש כאן... אמצ'י גניסה יותר קשה? אני חושבת שקודם... רגע, זה את... מגיעה בדיוק לנקודה שאליה okay, אני מכוונת, אני, כאילו, כאילו כי זה בעצם חדימה. הזדמנויות. Mm -hmm. מה שנוצר זה הזדמנויות, כי כשמעסיק, אה, בהתחלה, אני קראתי להם מעסיקי הבדיוק בדיוק. היה מאוד מאוד... מעסיקי ה? בדיוק בדיוק. אה, מאוד, מעשיקה, מאוד, אה? בדיוק, בדיוק. 아, okay. מה זה מעסיקי הבדיוק בדיוק? הם פשוט ישבו וחשבו מה הם רצו, ומכיוון שהיה טרום קורונה, המון המון מחפשי עבודה, נוצר מצב בעצם שמעסיקים אה, הגדירו אה, דרישות מאוד מאוד שמי ספציפיות. שמי שאין לו את העשר מתוך עשר, אפילו לא, לא עוברים את ה... את... ולא התפשרו, אוקיי? לא מעבירים את הקורות חיים קדימה. מה שקרה, מכיוון שהם לא מוצאים עובדים, לא מוצאים עובדים, הם בעצם פתוחים היום יותר לרעיונות ולקבל אנשים שהם בעצם לא עמדו בקריטריונים שהם הגדירו קודם. כלומר, בעצם יש הנמכה של קריטריונים. ובעצם זה פותח הזדמנות מאוד מאוד גדולה. למחפשי שכן רוצה אבל, mm -hmm. אבל זה נדרש גם שינוי של מחפשי עבודה, כי אם מחפש עבודה שעשה עבודה איקס כל חייו, ואם הוא לא ייפתח ויבין mm -hmm. שהנכסים התעסוקתיים שלו יכולים לאפשר לו גם להגיע לעבודה Y ו-Z ואולי עוד כמה, אז בעצם הוא לא יהיה פתוח להזדמנות הזאת, הוא לא יזהה את ההזדמנות הזאת. אפילו. וגם הוא צריך, יש לו גם לזהות את ההזדמנות הזאת וגם להציג ולשכנע שהנכסים האלה הם מספיקים. כדי לעשות את ה... את... בעצם לגשר על הפער. אני אתן פה כמה טיפים איך לעשות את הדברים וואו, האלה. וואו, מדהים, כן. עכשיו, אני רוצה רק לשאול, כאילו מבזיק לי, תוך כדי שאת מדברת על זה, שאולי זאת גם הזדמנות לאנשים ל... שהם יותר מבוגרים, בשעות ה-50, שתמיד אמרו, מעל 45 תמיד אמרו שזה יותר קשה למצוא עבודה, וגם בתחילת הקורונה אמרו את זה, כשהיה את הגל הראשון שפיטרו ש... ש... אנשים, חל"טים וכאלה. אבל זה אומר, האם היום, מהניסיון שלך, מעסיקים יותר פתוחים גם לקבל אנשים, נגיד אפילו בתחום ההייטק הנחשק. זה פשוט מדהים, את יודעת. אנשים יותר מבוגרים, 50, 55 ומעלה, שאולי באים באמת מדיסציפלינות אחרות, אבל יש להם גם את הניסיון וגם את הנכסים אה, התעסוקתיים כדי ללמוד מהר יחסית את העבודה הנדרשת בתחום החדש הזה להם, שזה הייטק. זה, זה קורה, או שזה דמיון שלי ו-wishful לא, לא, לא. thinking שלי? קודם כל, אני ראיתי המון כניסה להייטק ממגזרים אחרים. כולל אנשים מעל גיל 50. אני, דרך אגב, יכולה להגיד לכם שהלקוחות שלי, אני יכולה להגיד שרוב הלקוחות שלי, אחוז גדול מאוד מהלקוחות שלי, מעל גיל 40, וגם מעל גיל 50, וגם אפילו מעל גיל 60. ומוצאים עבודה. והם מוצאים עבודה. עבודות טובות כש... גם. עבודות טובות, עבודות עם שכר בצדן, כאשר, וגם אפילו עושים מעברים מאוד מאוד יפים, גם לתפקידים אחרים, גם למגזרים אחרים. כאשר הם יודעים קודם כל להבין מה הנכסים שלהם, וגם יודעים לשווק את הנכסים שלהם ולעשות עבודה של מיתוג מיצוב ורשות, אני עוד מעט אגיע לנושא okay, הזה. אוקיי, אז זאת אומרת, אנחנו כבר מתחילות את הפודקאסט, מתחילות כבר רבע שעה לתוך הפודקאסט, אבל אנחנו עם חדשות טובות. אני חושבת שזה מאוד מעודד לדעת... כמו שאמרתי, יש המון. הזדמנויות היום, נצלו אותם, פיז, אתם יכולים ממש תם, לשפר גם את הכיף תם. בקריירה, את ההנאה וגם את הכיס, ואני מדברת על הכיס, <laughs> כן, גם הנאה אבל גם כיס. טוב, אז בואי נצלול. איך בן אדם יכול לזהות את הנכסים התעסוקתיים, התעסוק, סליחה, מילה קצת קשה לי, של עצמו, ובצורה כמובן הכי אובייקטיבית שיש? זה נשמע לי משהו לא פשוט לעשות את זה ובטח לבד. קודם כל, צריך להבין שלכל אחד יש נכסים. דרך אגב, אולי להבדיל באמת מהקטע הפיננסי, יש אנשים שיגידו להם, אין לי דירה, אין לי כלום, אין לי שום דבר. אז בקטע התעסוקתי, לרוב האנשים הם יכולים להגיד, יש, יש לי. לי ניסיון. תעסוקתי, יש נחסים. לי נכס תעסוקתי. אבל ובעצם... זה לא נכס, זה נכסים. נכסים. זה... אני חושבת שהרבים פה חשוב. בדיוק, זה גם נכסים רבים, שונים, מגוונים. זה יכול להיות אה, ניסיון של ידע, זה יכול להיות אה, אפילו קשרים בשווקים נוס... אה, מסוימים, לקוחות בשווקים מסוימים, אפילו יכולת... ל... ספקים ל... גם. ספקים, אה, הבנת תהליכים מסוימים. אני יכולה להגיד אפילו תכונות אופי שמאחדות אותם, זה יכולות להיות יכולות ניהול מאוד מאוד מיוחדות, יכולת תכנון וביצוע של פרויקטים מאוד מאוד מורכבים, אפילו שירותיות ברמה מאוד מאוד גבוהה. שפות, שפות, גם אנשים לא מבינים ששפות מעבר לעברית, אנגלית זה נחשב כבר כמעט טריוויאלי, אבל... יש אנשים עם, עם צרפתית ועם רוסית ועם גרמנית. היינו ו... סינית, ערבית כמובן. ברור, ברור, כן. ברור. ובעצם כל זה, זה דוגמה, זה באמת קצץ. קמצוץ. קמצוץ זה, מהנכסים שבן אדם יכול לבוא להגיד, יש לי. זאת אומרת, כי בעצם הרשימה, ראשון... אם היינו עושים רשימה, זה הרשימה מאוד מאוד ארוכה, כי... כל אחד יכול באמת נכון. להרכיב. הדבר הראשון זה בעצם להבין מה הנכסים שיש לבן אדם להציע. ואני uh, רוצה להוסיף עוד משהו מאוד מאוד חשוב. Uh, לא כל נכס, בן אדם רוצה לסחור mm. בו. ואני יכולה לתת דוגמה. בבקשה, יש... דוגמאות אני אוהבת. אני אתן דוגמה, כי גם אני אתן דוגמה, וגם אפילו אני אתן בעיה עם הדוגמה הזאת, שזה אפילו יותר מורכב, זה ממש עכשיו עלה לי. Uh, אני יכולה להגיד שיש אנש... מנהלים, מנהלים מדהימים, באמת עם יכולות ניהול. מטורפות, רתימה, הנאה, אנשים ילכו אחריהם אה, באמת באש ובמים ויעשו בעבורם, והם מנהלים צוותים מאוד מאוד גדולים, מגוונים אה, בארץ, בעולם, אה, ויכול להיות, אה, וקודם כל שזה נכס אה, מדהים, ויכול להיות בן אדם שיבוא ויגיד, אני, דרך אגב, בדרך כלל מאיזשהו טראומה. אה, זה יכול להיות ממנהל, רגע, מה הם זה אומרים? יכול להיות לא שהם אומר. אומרים, אני לא רוצה יותר לנהל. כלומר, לוקחים נכס, אני יכולה להבין את זה, לוקחים נכס שהיה להם, והם באים ואומרים, אני לא רוצה להבליט אותו, כי אני לא רוצה להתעסק בזה. אני לא רוצה להתעסק בזה יותר. אני רוצה לנהל את עצמי, עצמי, לנהל את אני, הפרויקט. אני היה לי כאן איזושהי טראומה, ולא רוצה לגעת בזה. עכשיו, זה, יש גם אנשים, אפשר אני, גם לטפל אני, בטראומה, כן? אפשר גם לטפל בזה. אני, תראי, יש כאלה שאומרים, אני עשיתי, אני נגעתי המון המון, אני מאוד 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 טובה באיזשהו משהו מאוד מאוד, מאוד ספציפי. Eh, לדוגמה, eh, אני מתעסקת המון המון עם ה-FDA, בכלל עם לקוחות בארצות הברית, אני רגילה לעבוד עם ארצות הברית, לא רוצה לגעת עם תחום של ארצות הברית, עולה, בגלל השעות. אולי בגלל השעות, בדיוק. בגלל השעות, או לא רוצה. או אוסטרליה או הודו, זה לא משנה. יש לי את הנכס משנה. הזה. כן, כל... אני מה... מכירה הרבה מאוד לקוחות בשוק האמריקאי, לא רוצה לגעת, בגלל שזה eh, דפק לי את החיים, eh, את האיזון שלי, ואני לא מוכנה לגעת. החלוטין. אז זה לדוגמה mm. נכס שאנשים אומרים, אני... זה נכס שאני לא רוצה אותו, הוא בעצם לא מעניין אותי לסחור בו, אבל לפעמים יש נכסים שאנשים אומרים, אני לא רוצה לסחור בגלל טראומה. אני קוראת למושג הזה השחרה. ואנשים צריכים לוודא לפעמים, מספיק שהם עוברים לארגון אחר, למנהלים אחרים, לתרבות ארגונית אחרת, בעצם כדאי להם מאוד מאוד כן להמשיך לסחור בנכס הזה, כי הוא נכס שיש לו תג מחיר. Jazゴ福, גבוה. גם אם את לא רוצה להשתמש בו, וזה נדרש בעבודה, בתפקיד? הרבה פעמים, הרבה פעמים, הם לא רוצים לסחור בגלל... היבטים סביבתיים. זה די סביב טריקי, עתים. זה די טריקי. אני לכ... חושבת לא, ש... לא לכתוב את זה מצד אחד בקורות חיים, או לא לדבר על זה, מצד שני כן לסחור בזה. אני חושבת שזה הקטע של להבין, זה, זה נופל על הקטע של ההבנה, כי לפעמים אנשים אומרים, אני לא רוצה לסחור בנכס הזה, וכשהוא יושב עם יועץ קריירה שהוא אה, מקצועי מאוד, והוא מבין שיש כאן תופעה יועצת, של השחרה, או יועצת מקצועית, כמובן, כן. אה, שמזהה שיש כאן תופעה של השחרה, שבעצם הבן אדם... כן מאוד מאוד אה, אוהב לעסוק בזה, אבל בגלל היבטים סביבתיים, הוא החליט אה, לא לעסוק, בעצם מוותר על הנכס הזה, ובעצם לא כדאי לו לוותר על הנכס mean, הזה. זאת אומרת, יש דרך לקחת את זה ולעשות לזה טוויסט? בדיוק, אומרת? לפעמים, כן, לפעמים, מה שבעצם אני אומרת שלפעמים, יש אנשים שאומרים, יש לי נכס, אני לא רוצה לסחור בו, ונכון לבן אדם באמת לא לסחור, לפעמים. זה איזושהי טעות חשיבתית, וכדאי לבן אדם mm. הזה להמשיך לסחור למרות שהוא חשב שלא... בצורה ו... אחרת. כן, ו... ויועץ תעסוקתי יכול להעיר לו לא את הקטע הזה. אז זה דבר... אבל אה... בוא נדבר על איך על... אפשר, על... איך אפשר לעשות את כן זה. על אלה שאנחנו כן רוצים לסחור כן, בהם, איך אנחנו... נזהה נזה, אותם כלפי עצמנו, נגיד אני עכשיו יושבת עם עצמי, או בדיוק. עם חברה, עם או, או עם בעלי. לגמרי, okay. לשבת, לשבת עם עצמכם, לחשוב ולנתח דרך אגב, את אמרת אה, קטע של, של בעל, של בן זוג, זה יכול להיות קולגות, זה יכול להיות חברות טובות, אה, זה יכול להיות אה, תמיד, תמיד, תמיד יועץ קוריר, קריירה, או יועצת קריירה, שמבינה את המטריה, שיכולה לעזור לראות את שלל הנכסים שלכם. זה אגב עוסקים במיקוד התעסוקתי? זה בדיוק. בדיוק, זה המיקוד <תעסוק> התעסוקתי, ובעצם אנשים לא מודעים, והרבה פעמים גם כשהם יושבים וחושבים, הם לא אה, פורסים עד הסוף את כל הנכסים התעסוקתיים שיש להם. ו חשוב להבין שהנכסים יכולים להתאים גם מבחינת שווקים ומגזרים וחברות, וזה יכול להוביל גם לכיווני תפקידים. ולא תמיד חברה או בן כן, אדם לבד יכול מקצוע, לעשות את יש זה. כן, ברור שיש את מקצוע, יודעים גם לתת את המינוחים המדויקים. נכון. כי לפעמים, גם אם אנחנו חושבים על העבודות הקודמות שלנו ומה עשינו בכל תפקיד, ולא תמיד אנחנו יודעים לפרוט את זה, הרי... ממה שאני רואה כי לפעמים גם יוצא לי ככה אם זה עם בעלי או סתם עם חברות שאנחנו עוברת וסתם לפעמים אני מתעניינת לראות באיזה <laughs> <laughs> תפקידים יש למרות שאני עצמאית זה מעניין אותי לראות איך היום אה, אה, מגדירים אה, דרישות תפקיד ויש מונחים שהם. אה, קצת מכובסים כאלה, כלומר, אני לא יכולה לחשוב על דוגמה כרגע, אבל נותנים איזשהו... אני עוד שנייה, אני עוד, עוד שנייה שני לדבר על הטייטלים, אני אדבר, כן. נותנים איזושהי דרישה, שכשאת נכון. בעצם פורקת אותה, היא משהו נורא פשוט, את יודעת לדעת של... לעבוד באקסל. אבל נותנים איזה טייטל מאוד גבוה, ולפעמים זה, אלה המילים שאת צריכה לכתוב בקורות חיים, ולבד יכול להיות שלא תדעי. את ה, לעשות את זה, אבל יועצת קריירה, יועצת תעסוקה, כן תדע להגיד, את הדבר הזה כותבים כ היום ככה. אני כבר יכולה נכון? לבוא להגיד שאנשים באמת, אני ממליצה, את, את, את אמרת את זה ככה, ב, ככה, לא דיברנו על זה, כמה חשוב באמת להיות חשופים למודעות דרושים וללמוד את הטרמינולוגיה. ללמוד eh, בעצם את המילים החדשות, את הדרישות החדשות. אני אדבר על זה עוד מעט. אוקיי. אז בקיצור, לשבת או עם עצמך, או עם uh, יועץ-יועצת, עדיף. או קולגה, או, או בן זוג. או קולגה, זו, או משהו שבאמת כן. ייתן לך את הדברים גם uh, כמו שהם, ולא ינסה... להיות יותר מדי נחמד, כי גם לפעמים אוברסל uh, הוא גם לא תמיד נכון. כלומר, את נהדרת או זה... או שאנשים לפעמים מושכים בן אדם לכיוונים שלא נכונים עבורו. כן, או, או כן. גם או תותחית, את נהדרת, כן, חוש... כן, כאילו, uh, את אלופה, טטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטטט כלומר, כי לפעמים אנחנו שוכחים אפילו. אני קודם כל מדבר, אני מפרידה בין תפקידים לבין נכסים. ובתפקידים את עשית דברים שהם תזכרי, באיזה סקילס, באיזה נכסים, איזה כישורים השתמשת. נכון, את יכולה בהחלט לאסוף את הנכסים, יכול להיות מהתפקיד האחרון, וזה יכול להיות גם התפקיד הקודם, או הקודם קודם. נכס שבעצם עשית, ובעצם הפסקת לעסוק, לסחור בו, נקרא לזה, ואת כן רוצה לסחור בו. או שאנחנו כבר ברוב שאנחנו עושים את זה באוטומט, לפעמים אנחנו מזהים שזה באמת נכס שלנו. נכון. אני יודעת על דברים שלי, למשל כל הקטע של, של הסדר, אוקיי? שזה משהו חדש שאני עכשיו גם ככה עושה בעסק שלי. אני הייתי בטוחה שכולם כאלה, ולא הבנתי שיש אנשים <laughs> סופר מבולגנים שלא יודעים איפה להתחיל וצריכים עזרה עם זה. לי היה די ברור במשך הרבה מאוד שנים שזה משהו... שכולם יודעים לעשות. אני, אני, חש... אני חייבת להוסיף שעוד משהו שאני הכנסתי לעסק, זה היה ממש בזכות חשיבה שלך, 아, שעשינו ביחד, כל התהליך שלך, משהו שאני הכנסתי, שיצר סדר מאוד גדול בצורת עבודה שלי. שלא לא הייתי חושבת על זה בכלל בלידה. התהליך <laughs> של השאלון <laughs> לפני כן, השיחת הכוונה. נכון, ו ממש כן. מדהים, זה משהו ש... אז זהו, אז לפעמים <laughs> אתה כבן אדם לא אפילו חושב על משהו שבא לך מאוד טבעי, נכון. אתה לא חושב עליו כנכס תעסוקתי. נכון. אז זה לא, לא דווקא דברים שאתה אולי עשית או לא עשית בתפקידים, אלא דברים שאפילו מהיום-יום... דוגמה מצוינת זה נשים ש, זה בדרך כלל נשים שלקחו טיים אוף מהעבודה במשך הרבה מאוד שנים וניהלו את ה... כדי לגדל את הילדים. והיום אנחנו כבר יודעים כי זה הרבה מדברים על זה אבל שמאוד קל היום להפוך את הכישורים שלך כאימא. לנכסים תעסוקתיים גם, כי יש פה, בהחלט. וואו, מיליון דברים שצריך לעשות כאימא שאת לומדת לעשות, או שיוצאים ממך. דרך אגב, זה יכולה להיות אימא והיא יכולה לנהל את כל משק הבית, את כל הכלכלה, את כל ה... את... כאילו, יש כל כך הרבה דברים שאישה יכולה לנהל גם. אם היא לא עובדת בחוץ ומכניסה הכנסה. בדיוק, אז זאת אומרת, צריך בהחלט. לחשוב בצורה מאוד יצירתית, וגם על דברים שאנחנו לא, חושב, לא קופצים לנו מיד לראש, את באמת צריך פה עזרה. הסברת קודם את החשיבות של הבנת הנכסים התעסוקתיים שלנו. אני... אני עדיין... רוצה עוד קצת חידוד למטה, כאילו ממש ככה נגיע לבוטום ליין לגבי החשיבות של זה בכללי, וספציפית עכשיו. בהחלט, בהחלט. קודם כל, יש את נושא של תג מחיר. ככל שבן אדם מציע למעסיק יותר נכסים, שהם רלוונטיים כמובן עבור המעסיק, תג המחיר שלו יהיה גבוה יותר. באופן טבעי. זה, כן, זה, זה כאילו אחד ועוד אחד שווה שניים, mm -hmm. ממש אנחנו שם. בתקופה האחרונה, יותר מאי פעם, אנשים מקבלים הצעות לתפקידים שהם לא עשו בעבר בכלל, אוקיי? ודרך והמוס... אגב, אני חייבת גם לציין שהמזכורות המוצעות להם לא יורדות מהתפקידים הקודמים, ולפעמים אף יותר גבוהות, למרות שיש להם איזשהו פער לגשר עליו. זה קורה אך ורק כאשר המעסיק בעצם הבין. את הנכסים שיש לבן אדם, כשהאדם הציג את הנכסים האלה ברעיון עבודה וגרם למעסיק להבין שהוא בעל ערך מהיום הראשון שלו בעבודה. זה דבר ראשון. זה התג מחיר, אוקיי. זה דבר ראשון. הדבר השני שאני אומרת באמת, מה החשיבות של הבנת הנכסים, זה בעצם זיהוי ההזדמנויות. זה כמו שאמרתי, אם בן אדם מבין מה... כל סל הנכסים שלו, הוא יכול לצאת מהריבוע של התפקידים שאותם הוא עשה. מהטייטל? אוי, אני רוצה לדבר שנייה על הטייטל. דבי, זה נושא, אני כל כך צועקת את הנושא הזה. הרבה פעמים אנשים מגיעים אליי ואומרים לי... וי-פי, טה-טה-טה-טה-טה. אנשים אומרים לי... אני לא רוצה להיות פחות מוי-פי. אני רוצה לעשות שינוי, אבל אני רוצה להגיע למיקוד העסוקתי, ושתגידי לי, שלושה תפקידים, טייטלים, תני לי טייטלים שאני אחפש, ואחד הדברים שאני אומרת, טייטלים, ממני לא מקבלים, כי אני לא מדברת טייטלית, אני מבקשת ואני מלמדת אנשים לא לחשוב טייטלית. טייטלים, נתת להם ממש סתירה באותו רגע. טייטלים, זה הפייק הכי גדול שיש בשוק העבודה, ואני אסביר גם. קודם כל, אני חושבת שבשנים האחרונות שוק העבודה, אסף לתוכו וממשיך לאסוף אין סוף טייטלים חדשים. אתם יכולים למצוא תפקידים. וארוכים. ש... <laughs> <laughs> תפקידים, אותו תפקיד שמוצע ב-9,000 טייטלים, והיד עוד נטויה כאמור, כל הזמן מוצאים, עכשיו טי... אני אגיד לך אפילו עוד יותר, את יכולה לקחת את אותו טייטל, אוקיי? אם את שואלת אותי מה הטייטל הכי אבסטרקט במשק, זה מנהל פרויקט או מנהלת פרויקטים. וואי, אוקיי? תודה רבה שאת אומרת את זה. קחו איך, מנהל איך, פרויקטים, זה, קחו מאה, זה מיליון 100, דברים. קחו מאה מנהלי פרויקטים כן. ותגלו כל אחד שבעצם אחר. כל אחד עושה משהו אחר. זה יכולה להיות מפקידת uh, בוס, שנותן למנהלת פרויקטים, היא לא עושה כלום חוץ מפקידה ברמה הכי uh, זוטרה. עד למנהל פרויקטים טרנס-אטלנטיים, עם מטוח. מאות אנשים במיליארדי דולרים. פרויקט מנג'ר. וזה מנהל פרויקטים, וזה והתחולות, אני אגיד לך אפילו יותר מזה, תמצאי באותו ארגונים לפעמים, מנהלי פרויקטים, כל אחד עושה גם משהו אחר. מה שאני בעצם מכוונת אנשים, אני אומרת לאנשים, אל תחשבו טייטלי, אני בטח לא אוציאו אתכם עם טייטלי, כי בעצם אני חוטא. למה שאני כאן מדברת כל הזמן. אם אתם תבינו את הנכסים שלכם, אני יכולה לתת כיווני תפקיד, וגם כשאני נותנת כיווני תפקיד, בסוף המיקוד התעסוקתי אני אומרת להם, תקשיבו טוב, יכול מאוד להיות שתגיע לכם הזדמנות שהיא לא אחת מכיווני התפקידים שדיברנו, אבל בזכות המיקוד התעסוקתי ובזה שאתם מבינים מה הנכסים התעסוקתיים, אתם תוכלו... לזהות את ההזדמנות ולהבין שההזדמנות הזאת היא טובה עבורכם. ואז כמובן יש את הקטע של הכנה לרעיון עבודה ולדעת לשכנע בנכסים. אבל לפני זה צריך באמת להגיש את המועמדות. זאת אומרת שהרבה אנשים לא מגישים מועמדות בגלל שהם מדלגים על הטייטל. במקום להסתכל... על מה הדרישות. תחולת תפקיד. כי עדיין מעסיקים... אני תמיד אומרת תחולת תפקיד. רגע, כי מעסיקים עדיין מפרסמים, קודם כל יש את הטייטל. ואז יש את מה עושים בתפקיד ודרישות התפקיד. והרבה, אי אפשר לברוח מהטייטל לפחות במודעה דרושים. אני אומרת שתחשבו על כיווני תפקיד. כיווני תפקיד יכולים להכניס לשם הרבה מאוד טייטלים. לא, אבל אולי פה זה גם מסר למעסיקים. <laughs> קצת יותר לדייק בטייטל של התפקיד, כי אני, אני אומרת למעסקים אני לא אומרת למעסקים אני כל מה שקשור לדייק, אני אומרת להם בדיוק הפוך, תפתחו את הראש. למעסיקים? למעסיקים. תפתחו את הראש, תזהו מה באמת הנכסים הנדרשים לתפקיד הזה. אוקיי, okay, באמת מה, נצחי, מה נדרשים, ועל מה, אם יש את הנכסים האלה, כבר יש את הפער, ייסגר מהר מאוד. אבל אני אומרת שהם מפספסים מועמדים, כי לא כל אחד, אני מקווה שהרבה אנשים ישמעו גם את הפרק הזה ויגיעו אלייך, אבל יש אנשים שפשוט בגלל הטייטל, פשוט לא נכנסים פנימה, לא לוחצים על הכפתור שמראה את כל ה... ברגע שבינם זה זיהוי ההזדמנויות, אז בגלל זה, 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 זה אני אומרת שגם זה זה אולי זה מעסיקים, יש פה איזושהי קריאה. אוקיי? Okay, למעסיקים. תגלו גם אתם יצירתיות בטייטלים שלא לכתוב מנהל פרויקט, מנהל מנהל מנהלת מנהל, מנהל פרויקט. כלומר, אולי צריך קצת יותר להרחיב את זה, קצת לשנות את המינוח, שאנשים קצת יותר יבינו כבר בטייטל, כי מה לעשות, אנחנו כולנו גם בטייטלים בסופו של דבר, גם אם זה ספר או אם זה לא משנה, או פרק או פודקאסט, קצת יותר... אפילו במחיר של קצת יותר מילים. זה מה שלי נראה, שצריך קצת יותר גמישות שם, אבל זה סתם ה-two cents שלי. אני חושבת שמעסיקים, אני, מה שאני אומרת תמיד למעסיקים, זה תנסו באמת להבין מה הנכסים הבאמת חשובים לתפקיד הזה, שבלעדיהם יהיה קשה מאוד לעשות את התפקיד. ושימו אותם למעלה לפחות. ומבחינת טייטלים, אני מבחינתי אומרת, אם מחפשי עבודה, יבינו מה הנכסים שלהם, הם יזהו את ההזדמנויות. ולא ייבהלו מהטייטל. ולא ייבהלו מהטייטל, גם אם הוא כזה או אחר. תסתכלו <אח> על התחולה. אולי יום אחד גם זה ישתנה. ובעצם אני, כמו שאמרת, אני מדברת בעצם לשני הצדדים. אני בדיוק, מדברת למעסיקים, אני אומרת, ואני מדברת מקווה שישמעו תדייקו יותר בטייטלים, בטייטל של התפקיד, אוקיי? לפחות <אחור> במודעת הדרושים, כדי שאנשים התחולה, לא ידרגו. תנסו להבין מה באמת התכולה המדרשת. התכולה ברור, התכולה זה ברור, ואני כן. אומרת, אני מכירה הרבה אנ נבהלים. ול... ונבהלים, ולא נכנסים, לא לוחצים על הכפתור. בסדר, אבל זה באמת, זה, זה קטונתי, אבל זה כן. ה... באמת המסר קטן גם למעסיקים. אז טוב. בעצם החשיבות של הבנת הנכסים, אם אני מסכמת את זה, זה תג המחיר, שיכול להיות הרבה יותר גבוה, וגם זה יהיה ההזדמנויות. נראה לי שהבנו את זה מכל הכיוונים, ועכשיו כן. זה בידיים של המאזינים והמאזינות. טוב, <עכשיו> אז <עכשיו> בוא נעזור להם. אז למצוא תפקידים יאללה. מתאימים לנכסים הכי חשוב. שזיהינו, אוקיי? ובא, ואיך מנהלים אותם? איך מנה, איך, מה, זה, מה זה הדבר הזה של לנהל נכסים, שהתחלנו לדבר על זה כבר קודם? איך בעצם מוצאים את התפקידים <coughs> המתאימים, כן. איך מנהלים את הנכסים כן, האלה? כן, בדיוק. קודם כל, כמו שאמרנו, אני חוזרת על זה, בסוף הם הפנימו את מה כן. שאני אומרת, להיות פתוחים לרעיון שאנחנו יכולים להתאים ליותר מהתפקידים שעשינו, זה דבר ראשון. אבל השלב ה... זה שאנחנו מזהים, וזה שאנחנו יכולים לגלות, אני רוצה שבעצם אנשים אה, אה, יבינו שאת הנכסים שלהם צריכים, הם, הם צריכים לעמוד על מדף, אוקיי? אם אני כאילו... מדף <laughs> סופר, <laughs> כן. תחשבו על מדף. <laughs> עכשיו, מה זה מדף סופר ברמה... זה גובה העיניים. אני מדברת על, בעצם על החשיבות של מיתוג, מיצוב ורישות. הוא wow, הרבה buzzwords. איזה, אני מדברת המון על שלישיית המילים האלה, המיתוג, זה באמת לדעת למתג את עצמך, למצב את עצמך אה, וגם לרשת את עצמך מבחינת רשת הקשרים. נטוורקינג, מה שנקרא, נכון? בעצם שאנשים ידעו מה הנכסים, כלומר, זה שיש לנו נכסים, זה שהבנו את הנכסים, נהדר, נפלא. שלב א', שלב ב', זה להפיץ את זה, שכמה שיותר אנשים ידעו מה הנכסים שלנו. שיפגשו אותנו, שיזכרו אותנו. אז יש גם קטע של באמת, לפעמים בן אדם עובד עם בן אדם אחר, אז הוא מודע לנכסים שלו, או לפחות לחלקם, אבל אם הוא יעצור לידו, מידי פעם, וידבר איתו, ויבין גם מה הוא עשה ומאיפה הוא הגיע, ויבין שבעצם סך mm. הנכסים שלו הרבה יותר גדול, אז אולי יזכור אותו אחרת, וכשפתאום תיפתח איזו משרה בתפקיד הבא שלו, או אצל חבר שלו, הוא כבר ידע להציע את הבן אדם. ויש את הקטע שגם להזכיר לבן אדם את, את היותנו ל, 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 לסביבה. אני רוצה להגיד לך שאני גיליתי הרבה מאוד אנשים שאפילו הסביבה שלהם, אני מדברת על הסביבה הכי קרובה, האחים שלהם, משפחה. המשפחה שלהם, השכנים שלהם, החברים שלהם, לא באמת יודעים במה הם עוסקים, מה הנכסים שלהם. עכשיו, אותם אנשים יכולים להיות אלה שחשופים למשרות. הם יכולים להיות אלה שימליצו עליהם אפילו ברמת תכונות, או במה שהם כן מכירים. דרך אגב, נכסים יכולים להיות גם כאלה שהם לא רק מהעבודה, אלא גם, איך את אמרת, היא מארגנת מדהימה, היא זה היא רק מהפעילות שלה בוועד הכיתתי, כן, האימא. או ביישוב <האמא> או <אוקיי> כן. <אוקיי> או <אוקיי> שלנו, ויכולים להיות חשופים. בהתנדבות, הרבה דברים <חשובים>, שאנשים עושים בהתנדבות. ובהתנדבות, ואנשים חשופים <האנשים> להרבה מאוד נכסים של אנשים. אז, אז יש קודם כל הקטע של באמת לעצור, לדבר עם אנשים, שאנשים הכירו את כל סל הכישורים, ולא לעשות את זה ב... אוקיי, רגע, תעצור שנייה. לא, למצוא את הסמולטוק, ולמצוא את ההזדמנויות האלה, שבעצם הן חלק מיומנו. זה יכול להיות שואת שואת שנייה. לעשות את זה בחן. בחן, ו... ואת יודעת, וגם כל כן. פעם טיפה תיפלא קצת. פופ, טיפה... <laughs> באמת לעצור ולדבר עם אנשים, ומעבר לזה, אני מדברת על רשת הקשרים, ואני מדברת על זה שגם צריכים לבנות אותה, ויש אנשים שאומרים לי, אבל יש לי רשת קשרים, אבל... אז זה מהתפקיד, מהתפקיד הקודם הם כבר ניתקו את הקשרים, עם הקודם-קודם הם כבר לגמרי שכחו אותם, ויש <מת> רשתות חברתיות, ואני אנחנו אומרת, לא מדברים רק על לינקדאין, אגב, שתכף נדבר לא, על כמלאה, גם עליה, לא, זה גם פייסבוק, זה גם, גם פייסבוק, אבל כל גם אחד, אינסטגרם. ב, כל אחד בוחר באמת את אפילו הרשת אפילו טיק-טוק. ה... נכון, כל אחד בוחר את הרשת החברתית שמתאימה לו, שנוחה ומאוד חשוב הקטע שלה לא רק לבנות את הרשת הקשרים, אלא גם להמשיך לטפח אותה. דרך אגב, דבי, אנחנו עכשיו לפני חג פסח. אני אומרת לאנשים, תעצרו ותברכו לחג. זו הזדמנות נהדרת, ככה זוכרים אתכם. אם את מדברת על פייסבוק ולינקדאין, יש גם ימי הולדת. תעצרו, תאכלו. זה משהו שאני עושה כל יום. לא, אל תעשו את הדבר, את ההודעה הקבועה. האוטומטית. האוטומטית. לא, תחשבו שנייה איזה הודעה אתם רוצים לתת. אני יודעת, אני יכולה לספר על איך את עושה את זה? שאת סיפרת לי פעם? רגע, רגע, אני רוצה, רגע, רגע, רגע. וגם בלינקדאין יש עוד משהו שיכול לעזור לטיפוח הקשרים, זה כשבן אדם מספר שהוא התחיל עבודה חדשה, oh. זה גם... קוררטוליישנס. וכאן גם את... אתם גם מנכסים לעצמכם ידע על עוד חברות, מה קרה בחברה ההיא, למה עזבת, לאן הלכת, באיזה תפקיד, מה פה, מה שם. יש ימי הולדת, יש חגים, יש את התפקיד חדש. אם אתם שומרים, ודרך אגב, לא צריכים לעשות את זה כל יום, אפשר לעשות את זה פעם בשבוע. דיוק. או פעם בשבועיים. אני, אני uh, עושה את זה בדיעבד okay. הרבה פעמים עד שאני מגיעה לזה. כן, yeah, שבוע מדים. אחר כך שולחת מזל טוב בפרטי, בפייסבוק. <laughs> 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 אני, <laughs> אני, <laughs> uh, שבוע? <laughs> אני גם, יש אנשים ש... שזה היה חודש אחרי. חודש <אחרי. laughs> <laughs> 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 <מצד> קצת מביך <laughs> מירית. <laughs> אנשים תמיד שמחים לקבל ברכות, בכל זמן. יש מישהו שאמר לי, תקשיבי, התבלבלת בחודש? מה? גדול. לא התבלבלתי בחודש, פשוט לא הגעתי לזה, לא הגעתי, אבל אני מעדיפה, עדיף מאוחר מבכלל לא. ורוב האנשים אומרים לי, נהדר, עדיף מאוחר מבכלל לא. ואת אומרת, עושה את זה בפרטי את עושה את זה, לא בעמוד. את עושה את זה בפרטי. ואני רוצה להגיד, אני באמת מאוד משקעני לפני פסח, עוצרת העולם יומיים ולוקחת זה. את ממש עושה עיצוב אני מאמינה, אני מאמינה, מאמינה. של ברכה. כן, אני גם, אני משקיעה בזה יותר, אבל שוב, כל אחד יבחר איך לנהל את זה, אבל הקטע של לטפח את הקשרים ולדעת... אבל אתה עושה walk the talk, זה בדיוק מה שאת עושה, זה walk the talk. אני לגמרי, אני לא רק מייעצת, אני עושה את זה הלכה למעשה, אני מאמינה בזה, אני רואה את התמורות, אני רואה... מה זה, מה זה בעצם מביא? מביא, איזה נכס זה הופך להיות הקשרים. גם בעסק העצמאי שלך, כן. ברור, הקשרים האלה הם, הם, הם נכסים, זה קשרים שלי עם הלקוחות הקודמים, זה עם קולגות שלי. שאני מאוד מאוד, מאוד מאוד, מאוד ממליצה בעבודה קולגיאלית. וזה גם אחת מהדרכים למצוא את התפקידים. אני רוצה רגע לחזור לשאלה, רק כדי שאנחנו, כי אנחנו נוטות לסטות וללכת הצידה <laughs> ולפתוח סוגריים. <laughs> אז שאלת אותך איך מוצאים תפקידים מתאימים ואיך מנהלים את הדבר הזה שנקרא נכסים תעסוקתיים. אמרת, תהיו פתוחים. אוקיי, okay, הרבה מעבר תזהות למה ש... תזהו את ההזדמנויות, וגם הזדמנויות. המיתוג מיצוב רשות, בעצם למצ... מביא את ההזדמנויות אלינו. כי אנשים יזכרו אותך פעם הבאה. גם אבא. יזכרו וגם ידעו איזה נכסים יש לכם. כלומר, בעצם... יהיה לכם יותר קל לשכנע, כי כבר יודעים את זה. אז רגע. אז אנחנו מדברים על שני צדדים, <gum> גם אתם תזהו, גם אנשים שיזהו הזדמנויות שיכולות להיות כן, מתאימות וגם, לכם. כן, וגם לא גם לעשות לזה overdue ברשתות. אני חושבת שלפעמים אנשים... יש אנשים שפוסט אחרי פוסט נכנס להם לעמוד גם צריך לגוון, גם להראות כישורים שונים, גם לא כל הזמן רק לדבר על עצמך, כי זה גם קצת מעייף, אם את שואלת אותי. תראי, אני רוצה להגיד לך שיש אנשים שלא אוהבים לכתוב, ויש אנשים שמאוד אוהבים לכתוב. יש אנשים שמרגישים מאוד נוח רק בלהגיב, יש כאלה שמגיבים ומייצרים. לא אוהבים את החשיפה. אני רוצה להגיד לך שבכלל הרשתות החברתיות, אישית, אותי, פתחו לכל כך הרבה אנשים וקולגות. אני, דרך אגב, כל קולגה שלי, בתחום של ייעוץ קריירה, <גיע> אני, אני ישר אוטומטית מצרפת אותה, אם אני נתקלת ביועצות קריירה נוספות, אני ישר מצרפת אותם ל, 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 לרשת הקשרים שלי. וחלק גדול מהם אני דואגת גם לפגוש ולהכיר, לא מתוך אג'נדה. אני יכולה להגיד לך, דרך אגב, שהקטע של המושג של נכסים תעסוקתים זה, זה, זה מושג שזרקה לי אותו קולגה שלי, והרמתי אפשר. אותה, ואני לקחתי את זה ככה, ושנינו ביחד דיברנו על זה, ווואו, והרמנו את זה, וזה היה באמת רעיון מדהים, קולגיאלי. כן, זה באמת רעיון מדהים. בכלל, קולגות, קולגות עוזרות... קולגות זה גם חלק מאיך למצוא בעצם תפקידים שמתאים לנכסים אני שלך. אני רוצה להגיד לך שזה משהו שאף אחד לא מדבר עליו, ואני רוצה לדבר עליו, אוקיי? כי אנשים, בואי בוא ניקח לדוגמה, אני מנהלת שיווק, אוקיי? אני, אני מחפשת עבודה, אוקיי? האם כדאי שאני אהיה אה, בקשר עם מנהלות שיווק שמחפשות עבודה? כן, לא. בטח. קודם כל... כמה שיותר מנהלות, עכשיו, על פניו הם יגידו, רגע, שנייה, אנחנו מתחרות. מתחרות בדיוק, אנחנו כן. מתחרות. אבל קודם כל, אה, אה, אני תמיד אומרת שכמה שיותר, אם אתם מנהלות שיווק, כמה שיותר מנהלות שיווק, אה, תכירו ותהיו בקשר, ושאם אתם יכולים לבנות גם קבוצת וואטסאפ, אה, שת... אם יש לכם קשיים, אם יש לכם דילמות, אם אתם מרוד, יש לכם התלבטות, אז זה גם יכול להשביח אתכם כמנהלות שיווק ותעשו את העבודה שלכם יותר טוב. אבל אם אתן מחפשות עבודה, והיא בדיוק עכשיו נכנסה לעבודה והיא עשתה תהליך של חיפוש עבודה mm -hmm. כמו שצריך, ומגיעים אליה הרבה מאוד הצעות, על אף שהיא כבר מצאה עבודה והיא מאושרת, למי היא תפנה את, ה, את הבקשה הזאת? וישר שואלים. את לא, אבל את מכירה מישהי, אז בטח שמכירה. הנה, בבקשה. ובאמת הרבה מאוד אה, הזדמנויות מגיעות דרך אה, קולגות. אוקיי. Okay. אגב, גם אני עושה את זה עם אה, יועצים... אה... קולגות שלי, יועצות בעיקר. אני יכולה להגיד לך שגם אני, המון יועצות קריירה, ש... שלדוגמה לא עושות עם... מיקוד עם... תעסוקתי. עם עוד בדיוק. קולגות. בדיוק, כן, כן, זה, מדה... זה מדהים, זה כל כך, קודם אפשר כל... אפשר כל... ללמד גם את הקולגות היותר לא צעירים. אני לא סיפרתי, hmm. אבל אני כמובן שנים דרכתי ובעצם לימדתי את השיטה שלי של ייעוץ קריירה ליועצות קריירה, והיום אני עם קהילה של יועצות קריירה שהן שלי, שהן עובדות לפי השיטה שלי, הן לא שלי. הם חברות שלי, הם קולוג... קולגות שלי, אנחנו עושות מפגשים קבועים אה, וממש מתלבטות so, ומתייעצות כל הזמן. אז אני אעצור אותך רגע, זאת אומרת, את, את לקחת עכשיו דברים שאת עושה, ב... וגם אני עושה דברים דומים בעולם העצמאי שלנו, את אומרת בעצם גם בשביל ההתפתחות קריירה והשבחת הנכסים התעסוקתיים שלכם, קחו את הדברים האלה ועשו את זה גם כשכירים. אוקיי? Okay? כלומר, אם זה באמת רשת... המיתוג מיתוג ברשות? זה לא משנה כרגע אם אתה עצמאי או שכיר, כי עד לא מזמן, השכירים לא עשו את זה. אני מדברת על זה קודם כול היום כל יש לסחרים, הרבה דיבור על העניין כל הזה כל. של מיתוג אישי גם כשכירים. נכון. יש הרבה הרצאות וסדנות, אני רואה את זה כל הזמן, אבל זה משהו שהוא חדש יחסית, שאנחנו כעצמאיות ותיקות, אנחנו מ-day one הבנו שהעסק הוא גם השם שלנו, זאת אומרת ידם. שאנחנו צריכות אה, לשמר ידם. איזושהי תדמית אה, ולמתג את עצמנו. מהיום הראשון, והשכירים אף פעם לא עשו את זה, ורק בשנים, לא יודעת מה, 4-5 שנים האחרונות מדברים האחרונות על זה. ממש בשנים האחרונות מדברים על זה, זה יותר ויותר. וזה בעצם, גם מי שיודע לעשות את זה ולעשות את זה היטב, אגב, זה בעצמו נכס תעסוקתי. המיתוג, אני לגמרי אומרת שרשת הקשרים שלנו, המיתוג שלנו, השם שלנו שאנחנו מייצרים, הוא לגמרי נכס שלנו, זה נכס שמביא לנו את ההזדמנויות. אני וגם אנשים, לדעת לעשות את זה טוב. חייבים. זה נכס. לא, אני, קודם כל, גם אנשים שלא יודעים בכלל מה שולך, זה, לימים... אני אומרת, זה בר למידה. הליווי. בר כן, למידה. אפשר ללמוד את זה. זה מפגש אחד. ויודעים איך למתג, למצב ולרשת את עצמם. אחרי שהם יודעים, מניע. הם צריכים לעשות את זה. זה צריכים, עכשיו, אנשים, להבדיל מחיפוש עבודה, אני אומרת שזה לא רק במטרה למצאת עבודה, אני מגדירה את זה א', ב', לבניית קריירה. באותו מקום עבודה אפילו. ב בבניית, כל הזמן, כמה שיותר אנשים יכירו אותך, כמה שיותר תבני ותתפחי, וכל ות הקשרים שלך, תאספי אותם, ותשמרי אותם, ותתפחי אותם, ותשמרי עליהם. ובאמת... קפידי לטפח, אני חושבת שזה נכס מאוד מאוד גדול, רשת הקשרים. אני היום אומרת שהמיתוג מיצוב ורישות, זה מה שבעצם גורם להרבה מאוד אנשים לקבל הצעות עבודה, גם כשהם אפילו לא חיפשו עבודה. זה גם מאפשר להם, זה דרך אגב, אפרופו ההזדמנויות ש... הרבה אנשים, הרבה מנהלים, מעסיקים, מגייסים, שאומרים, אני לא מוצא עובד, ומדברים ומספרים את זה לחברים שלהם, ונקרא לזה, באמת, את התסכול שלהם מפיצים לכל מי שסביבם ומוכן לשמוע. ויש אנשים שאומרים, רגע, שנייה, אני מכיר אבל מישהי, נכון, היא לא עשתה את זה, אבל בוא, היא עשתה את זה ואת זה ואת זה, אבל זה בן אדם שכבר הכיר, ושהוא אה, חלק מה, מרשת קשרים של הבן אדם, ושהוא טיפח איתו את הקשרים, והוא זוכר את הבן אדם הזה ואת הנכסים שלו. ובעצם מכאן יש המון המון הזדמנויות, אז זה גם נכון למציאת עבודה, אבל זה חובה. בבניית קריירה, ואני אומרת לאנשים לעשות את זה כחלק מיום העבודה אומרת, השגרתי שלהם. כלומר, לא, לא, שלהם. אנחנו נשאבים הרי לתוך יום העבודה ולתוך החיים, וצריך מדי פעם לעצור, ו... לא. ולא מדי פעם, לא. כל הזמן? אני אומרת שזה, ברגע שחושבים שצריכים לעצור בעבור זה, לא עושים. אני חושבת שבהתחלה, עד שזה, עד שזה ייכנס כהרגל... זה מותנה. אני אומרת, תתחילו לעצור בזה שאתם מדברים עם אנשים. תעצרו, תדברו עם אנשים, כל פעם טיפין, תסתכלו על העיניים, תעצרו, תעצרו קשר אישי. את יודעת כמה אנשים דרך הספקים שלהם, בא, לדוגמה מנכ"לית שפנתה לספק ואמרה לו, תקשיב, מי, מכל אלה שאתה עובד, מי באמת תותח? אמר, תקשיבי, זאת תותחית על. היא בכלל לא חיפשה עבודה, ישר קיבלה הצעה, המנכ"לית, דפקה לה בדלת, אוקיי, וקיבלה הצעה. וזה באמת ה... הדקה הזאת שאת עובדת עם הספק, את מדברת איתו, את לא עוצרת, את פשוט מוסיפה. כאן עוד משפט, מה שלומך? מה העניינים? מה אתה כזה מרוגע? שנייה. בדיוק, בדיוק, אני אגיד לך, כשאני הייתי שכירה בארגון גדול, והייתי גם אמא צעירה, Uh, לילדים קטנים, דווקא <laughs> צעירה אבל לילדים קטנים, ואת יודעת, הייתי את הלחץ הזה לצאת בזמן ולהגיע ולהוציא אותם מהמסגרות וכל זה, ואני הייתי עם המון המון טונות של עבודה, ואפילו לא ראו זמן לאכול, לא רציתי אפילו לרדת, הייתי אוכלת בסנדוויץ' אצלי בזה, קפה טטטה וממשיכה לעבוד. וכל הזמן אמרתי לעצמי, רגע, אולי אני כן מפספסת משהו בזה שאני לא יושבת לאכול עם קולגות, אני לא עישנתי אז גם לא יצאתי להפסקות עישון, וכן <laughs> היו לי חברים, אני לא אומרת שרק... אבל כן ראיתי אנשים אחרים שדאגו לעשות את זה. לא משנה כרגע, ילדים לא ילדים, את פשוט מדברת על תופעה מאוד ידועה. על הפוליטיקה הארגונית הזאת, שאני אמרתי, לא, לא, הם עושים את זה כפוליטיקה, לי אין זמן לזה, יש לי מיליון דברים לעשות בתפקיד, אני חייבת לתקתק את העבודה, כי יש אני חייבת, לי רגע, מגדרי. אני חייבת מגדרי. לצאת בזמן, נכון. ושוב, יש לי חברות וכן יש לי קשרים מהתקופה הזאת, אבל אני חושבת שיכול להיות שאם הייתי קצת יותר מודעת, אז אני מדברת על לפני הרבה שנים, אם הייתי מודעת יותר לנושא הזה, אז יכול להיות שבאמת הייתי יותר באמת עושה את זה, אפילו כ כאילו, קושי של, ה, של הלחץ השעות, כן היית לוקחת את החצי שעה ואומרת למישהו בוא ניפגש למטה בחדר אוכל והשיחה הזאת תוך כדי ה... האכילה. יכול להיות שאדם מובילה, היו מכירים אותי יותר. אז ואני ואני לא קודם עשיתי כל את מדברת את על הקשר מגדרי. עוד פעם עשיתי את זה, אבל עם אנשים מאוד מאוד מעטים. אני פוגשת את זה מעטים. אצל הרבה מאוד נשים, mm -hmm. שאני קוראת לזה נמלות, באמת. באות חרוצות, רוצות להספיק צ'יק צ'ק וללכת הביתה, אוקיי? ואני אומרת להם, הכל בסדר. אבל את מדברת עם הספק, שנייה תרמי אליו את העיניים, תסתכלי, הוא כועס על זה. דווקא צאיתי עושה. <laughs> <הם laughs> בדיוק, לא, יפה. ואת מבינה שזה בתוך לא לעצור? אתם, אתם יוצאות להפסקת צהריים משותפת, כאילו, יש לכם חצי שעה הפסקה, תדאגו כל פעם לצאת עם מישהו אחר, פה לדבר עם זה, פה לדבר עם זה, פה לדבר. ת, ת, תגוונו לכם, כאילו בהגדרה בכלל. אפשר לעשות את זה כל כך, כחלק, אני, בגלל זה הקטע שאת אומרת לעצור, אני אומרת לא, אל תעצרי. פשוט תוספת את... ושגעת החיים. בדיוק, צריך להכניס את זה במודעות בהתחלה, כי בהתחלה זה לא בא בצביעות. צריכים להבין בצלפות, מה, מה באמת, איך יכולים לעשות את זה, זה הקטע של ללמוד את זה, וזה מה שהיום אני מלמדת, את המיתוג מצובר ורישות לגמרי, וזה, הרשת קשרים, זה אחד הנכסים הכי גדולים ואת שיש. ואת יודעת מקום, מה קרה לי אחרי שכבר עזבתי את אותו מקום עבודה, ופתחתי את העסק, פתאום אנשים כאילו גילו אותי, אנשים מאותו מקום עובדה, לא ידעתי שאת כזאתי. לא יודעת, כאילו, לא, אני הייתי שם עשר שנים, איך לא? ואז זה לא הם, זה אני. אני לא כנראה, מכל מיני סיבות, לא, הדברים האלה לא יצאו, אבל יכול להיות שגם אני לא מספיק דאגתי לעשות את זה. נכון, שוב, עבודה, ילדים. הרבה נשים חוטאות בזה. אני יכולה להגיד שהשיח על הנושא בהחלט אה, אה, גדל מאוד אפילו, במיוחד לב, בפורום של נשים שהן באמת, אמרתי לך, כשל מגדרי ממש אמיתי. היום נשים קצת יותר לפחות מודעות לבעיה הזאת, וחלקן באמת <גש> מקבלות פקיעים. אז אני אומרת, קודם כל, כל, כל זה מודעות, ואז להתחיל גם להכניס רגע, את זה. רגע, רגע, אבל אני רוצה להגיד, הרבה מאוד גברים גם לא יודעים לעשות את זה. נכון. Okay? נכון, <laughs> זה לא רע, בואי, אנשים... בואי, ש... <laughs> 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 זה שאמרתי, כשל מגדרי. הרבה מאוד גברים לא יודעים לעשות את זה, נכון. אבל איכשהו הם יותר... כי הם מאוד סגורים לפעמים, הם מאוד סגורים. זה יכול להיות מופנמות, זה יכול להיות מהרבה הרבה סיבות אחרות, אבל, אבל בסופו של דבר זה גם פוגש גם גברים וגם נשים, כן, קצת יותר נשים. זהו. אז הבנו איך אנחנו מזהים את הנכסים שלנו, ואיך אנחנו יודעים לקרוא אותם בתוך, ה... בתוך המודעות דרושים, איך באמת... כאילו לא להסתכל רק על הטייטל של התפקיד, ואנחנו כבר הרבה יותר במקום, ואנחנו יודעים איך למצוא את ה... איך לנהל את הדבר הזה, שנקרא נכסים תעסוקתיים ביום-יום. אני מתה יום. על השיח הזה. Okay. <laughs> אנחנו יודעים מה יש לנו היום, אבל אנחנו כמעט בטוח צריכים גם, כמו נכסים, נכסי נדלן, <laughs> אנחנו צריכים גם לפעמים להשביח את הנכסים שלנו, נכון? ולהוסיף בעצם נכסים נוספים. כמו שבעלי הון רוכשים עוד ועוד נכסים, גם לצורך בניית קריירה נכון לאסוף עוד ועוד נכסים. וכבר היום, כבר עכשיו אנחנו מבינים שזה גם ידע וגם יומנויות וגם זה וגם אה, הכל, וגם קשרים, כמו לדוגמה. אה, השאלה אה, מאוד חשובה, כי לפעמים אנשים משקיעים בנכסים לא מניבים. או פעם, מה זה, מה זה? או... תראי, יש איזה מושג נוסף שאני רוצה להכניס. או ובואי, כן, סתם, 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 יאללה. אני קוראת לזה מומחיות ממוקדת חברה. יש אנשים שוב... רגע, עוד פעם תגיד עוד מומחיות ממוקדת חברה. ממוקדת חברה, אוקיי. זאת אומרת שהבן אדם יכול להיות סופרסטאר בחברה הספציפית, אם הוא יצא מהחברה הזו, הוא שווה כלום. ומבחינתי... זה בן אדם אז שהשקיע... אז זה לחזור מניב? כן, זה בן אדם השקיע המון שנים, הוא יודע כל מה שזז שם, הוא מכיר את המוצרי, אבל כשהוא יצא החוצה, יהיה לו קשה כי מאוד... כי אין תפקידים כאלה ב... כי, כי זה משהו שמאוד מכוון למשהו מאוד מאוד ספציפי, והוא שאין לא... שאין אותו הרבה בשוק. שאין אותו כמעט, לפעמים בשום מקום אחר, אוקיי? שזה, אני קוראת לזה מומחיות חברה. ואני חושבת שאחד הדברים שאנשים צריכים לשים לב, מה מהנכסים שלהם שהם מאמצים, שהם אוספים, הם גם כאלה שהם אה, אה, ברי ענווה. זאת אומרת שיהיה להם אה, ביקוש בהרבה ברירה, מאוד מקומות. כי לפעמים אין ברירה, אלא, כן, כאילו, בשביל התפקיד שאתה עושה, יכול להיות שאתה צריך להשקיע בנכס הלא מניב הזה, זאת אומרת, שצריך להיות מודע לזה שזה נכס שהוא לא מניב, ובמקביל, לדעת לתפח... לא, להיות לא להיות מושקע מדי בנכסים לא מניבים. אוקיי, לא מושקע מדי, כלומר, אה, אני... אבל אני... אם אין ברירה בגלל התפקיד. וזה מה שאתה צריך בשביל... דרך אגב, אני הזה. מבחינתי, תפקיד שלא פותח לך אופס, אופק תעסוקתי ולא בעצם מנכס לך נכסים תעסוקתיים נוספים, הוא תפקיד... שרמת האטרקציה שלו היא בעיניי נמוכה. אבל נגיד את כבר שם, בסדר? את כבר שם, את עושה תפקיד חמש שנים, עשר שנים, אתה צריך כאילו פתאום להתעורר, גם לא אמרו לך, אתה, אתה, אתה תעזוב. קודם כל, כאילו אני ובאחשם. חושבת שחשיפה למודעות דרושים, וזה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב, את גם אמרת כן. את זה שאת אוהבת להסתגר, אני מאוד אהבתי את זה, חשיפה מתמדת <laughs> למודעות דרושים, היא בעצם חושפת את הדרישות שהן יכולות להשתנות ולהתרסף. זאת אומרת שגם בן אדם שלא מחפש כרגע עבודה, את אומרת, תסתכלו במודעות בושים. בטח, בטח. Hey, קודם כל, אבל hey, hey, לא, עוד פעם לא, מה שאמרנו, ברור, לא להיות פסיביים, ברור, לא להיות יותר מדי בזרימה, בזרימה ובשעננות. אז אני קוראת לזה לצורך בניית קריירה, אתם כל הזמן צריכים לזכור את מה שקורה. ולא משנה מה הגיל שלכם, ולא משנה כמה לרגע נוח לכם, ל... לא לנוח על זרי הדפנה. זה בדיוק. לרגע בין. לא לנוח על זרי הדפנה. או, אנשים רוצים לנוח על זרי הדפנה, להיות בקמפד זון, לראות נטפליקס, כן. דרך אגב, באמת, אז כמו שאמרתי, מודעות דרושים, אפשר לראות מה הטכנולוגיות החדשות, מה <עדפנה> הדרישות <עדפנה> <עדפנה> החוזרות ונשנות. מה כדאי ללמוד, מה כדאי לנסות לאמץ בחברה שעובדים בדרך, אגב, סתם דוגמה. הם רואים שיש יותר ויותר דרישה לאיזה טכנולוגיה חדשה, והם יכולים לפעמים לעניין את החברה עצמה, ולבוא ולהגיד, כדאי, יש כאן איזושהי טכנולוגיה חדשה, שכדאי לאמץ אותה. עכשיו, ברגע שהם משכנעים את החברה לאמץ את הטכנולוגיה, הם בעצם נשארים בתפקיד ומשביחים את הנכס, כי הם בטח הם גם יומנים בטכנולוגיה הזאת, והם בעצם, ברזומה שלהם, צמח בעוד, אבל איך הם בעצם הרבה פעמים אה, גילו את זה? דרך מודעת ראשים, שהם זאת ראו את זה. עכשיו, לפעמים הם צריכים ללכת ללמוד משהו, אז הם תלמדו, mm -hmm. ודרך אגב, הרבה אנשים אומרים לי, כן, אבל מעסיק הזה לא משלם לי בכלל על... אתם. לא מוכן. תשקיעו מזמנכם ומתספיכם. ולאו דווקא, ומתביל. אנחנו לא מדברים על, על תארים. לא, לא, לא בהכרח תארים. קורסים, אה, כן, סדנאות. כן, כל, כל מה שיכול לפתוח לכם mm -hmm. אופציות עתידיות, שאתם רואים שיש להם דרישה. שוב, מודעות דרושים, דרך נהדרת. אז אחד הדברים את... ש... וגם דרך אגב, אני אומרת מ... ללכת להתראיין מדי פעם. <laughs> <laughs> אני אומרת, כן, תעיזו ללכת כ... להתראיין. גם <laughs> אם זה הכי טוב לכם בתפקיד ובחברה, כן. אתם רואים משהו נחמד, תגישו, ו... את יודעת, זה מה שאני אומרת, המיתוג מיצוב רישות, למה את רוצה ראשות, חדש, למה את רוצה מצ... לעזוב? סליחה, תמיד שואלים על מה את רוצה לעזוב, מה את אומרת אז? דרך אגב, לא, אחד, אני אני פה כדי להקשיב, זה לא שאני אומר שאני רוצה לעזוב, אני גם לא אעזוב... נשמע לי עם... פשוט מעניין. נשמע ו... משהו מעניין, החברה מאוד מעניינת אותי, זה לא שאני כן, רוצה תשובה לעזוב, תשובה טובה. אבל... דרך ככה, אגב, אני אותה. יכולה, סורי. אבל אני יכולה להגיד לך, שזה לא שהם מחפשים אפילו, לפעמים הם אפילו לא מגישים, מספיק שהם נמצאים בלינקדין, מספיק שהם פתוחים ל, ל, למעסיקים בפיצ'ר הזה, ש, שמראה... אז ל... זה לא ל... קצת מסוכן? הפיצ'ר שמראה למגייסים, קודם כל, מגייסים זה לא אם אני מגייסת בחברה מסוימת אז אני יכולה לראות, לא. זה רק כאלה שיש להם פרופיל של מגייס שמשלמים זה אלפי דולרים ללינקדאין שנתי. Mm -hmm. ומי שאם אני מגייסת ואני בחברה איקס, אני לא יכולה לראות את זה אצל העובדים בחברה שלי. זה, לינקדאין היה <אח> מספיק יפה. חכם כדי וואו, לעשות לא את זה. לא את זה, יש עכשיו, ברגע שאתה ממצב את עצמך וממתג את עצמך, דהיינו, מין, בין היתר גם פרופיל, כמובן שאני מאוד מאוד ממליצה, פרופיל נכון, מדויק. לאו דווקא בתשלום אין, אגב. לא, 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 לא ממש בתשלום. ממש לא בתשלום. Okay. פרופיל נכון, תמונה טובה, אה, קאבר אה, טוב, אה, ושגם התמצית שלכם, גם הטייטל שלכם, באמת יכוון לתפקידים, גם הנותחים, גם, גם העתידים. וגם להעלות פוסטים, ו... ואפילו אם זה כתבות בתחומים. את יודעת בה, מה, התחומים. לא כולם יודעים לכתוב, אם מישהו לא, יודע לכתוב נפלא. לא, אבל אפילו לא רק פוסט של מישהו אחר, איזו כתבה שהם ראו בעיתון שקשורה יכול... לתחום. דרך קצת אגב. קצת להראות מומחיות. אפרופו מיתוג ומיצוב ורישות. Mm -hmm. הרבה פעמים אנשים גם מגיבים לאנשים, וזה שהם מגיבים לאנשים שכותבים מאוד, והם נחשפים לאנשים euh, מעניינים, הם גם יכולים להפוך אותם, להעביר אותם מהעולם הווירטואלי לעולם הגשמי. אני עושה את זה כל הזמן. אנשים שמעניינים אותי ושאני מגיבה להם, אז זה שאת מגיבה לבן אדם, זה שהוא מגיב לך, כבר, הוא כבר במודעות שלך. את יכולה לעבור לפרייבט, ובעצם להתחיל <busy> לדבר איתו, ולבקש <ourean> ממנו <ממש ממש> <חלק> קונקט לעז. ולהעז. אבל בעצם, ברגע שה... אפילו הלינקדין שלי מטופח כמו שצריך. שזה חלק מהניהול שדיברנו עליו. וזה חלק מהמיתוג והמיצוב שלך, mm -hmm. ו, ויש שם את כל המילות המפתח, והוא מספיק אטרקטיבי. המגייסים, ברגע שהם עושים סריקה וחיפוש, הם יכולים להעלות את השם שלך, גם אם את אפילו לא... מחפשת. את לא הגדרת. את רק סימנת, ורק המגייסים האלה יכולים לראות שיש איתות, ובעצם זה אומר שאת פתוחה. לשמוע. זה לא אומר אני מחפשת, <famously> <girlfriend authenticity> זה גם הגדרה, אני פתוחה לשמוע. עכשיו, המגייסים לא מבזבזים את זמנם לאלה שהם לא פתוחים לשמוע, כי חבל להם על הזמן, יש הרבה מחפשי עבודה. אבל אמרנו שעדיין יש קשה קושי בלמצוא. כן, אבל הם ירצו להשקיע את זמנם באלה שכן מעוניינים לשמוע, אז כן את הפיצ'ר הזה, קודם כל דף לינקדאין. את מלמדת לינקדאין אגב? אני מלמדת להשתמש בלינקדאין, לא לבנות פרופיל בלינקדאין. יש אנשים שעושים את הבניית פרופיל, דרך אגב, יש הרבה סדנאות של כן, לינקדאין, של איך לפתוח פרופיל, זה מאוד ידידותי למשתמש, כל אחד יכול לעשות את זה גם בכוחות עצמו, זה מאוד כן, מאוד קל ונגיש, ב... אבל פרופיל טוב mm -hmm. בעצם גורם להזדמנויות להגיע אליכם גם, okay. וזה, ולחשוף את הנכסים שלכם. לא רק לאנשים שברשת הקשרים שלכם, גם למגייסים שמחפשים עובדים. אוקיי, okay, אז זה בעצם קצת עונה על אחת השאלות <laughs> הקודמות, של איך uh, באמת uh, לחפש, ו... Uh, אבל ההשבחה היא בעצם גם, גם ללמוד את הלינקדאין בעצמו, זה עוד השבחה של נכס, בהחלט, כי אתה יודע להשתמש בדבר הזה. בהחלט, זה חלטה מיתוג מיתוב אחד וחלק. <laughs> כשהולכים להתראיין, יש כאן גם עוד משהו מאוד מאוד חשוב, כי... ככה גם את מבינה מה שווי הנכס שלך, כמה מציעים לך, כמה מוכנים להציע לך. בדרך כלל שואלים כמה את... כמה את רוצה. נכון. לא כמה מציעים. אבל כשבן אדם שהולך לרעיון עבודה, עושה סקר שהוא קורא כמה רמות השכר המקובלות, הרבה פעמים יכולים לפתוח ב-The Worker, גלסדור, לפעמים יש רמות שכר המקובלות שאנשים מספרים במקום עבודה. מה רגע, מה אמרת? יש את גלסדור ו-The Worker, זה פלטפורמות נהדרות. אתרים. ש... אתרים mm -hmm. שבהם העובדים ומחפשי עבודה, בעצם כל אחד יכול לכתוב על החברה, הוא יכול לכתוב על... באופן אנונימי? ב כן. קודם כל יכולים לכתוב על שכר, יכולים לכתוב על תפקידים, יכולים לכתוב על החברה עצמה. זה באנונ... לא באופן, זה הכל אנונימי, לא רק אנונימי, גם החברה לא יכולה למחוק את זה. אבל אפשר גם לכתוב שטויות, כלומר, אני יכולה לכתוב בדיוק, משהו ב... שהוא לא בהכרח נכון. בדיוק, גם אני אחר יכולה להתחשבן איתך, אוקיי? פגעת בי, אני אתחשבן ואני ארשום עלייך משהו. ש... אבל אני תמיד אומרת, יש את הריח הכללי. אם 100 אנשים רושמים שהחברה נהדרת ושניים רשמו שהחברה היא באמת גרועה. זה יותר מתאים לתחום, לתחום ההייטק אבל? היום כבר זה, את רואה יותר ויותר אנשים. גם למעסיקים בלואו-טק? היום יותר ויותר מעסיקים כבר חברות נמצאות שם ויש עליהם חוות דעת. ואני ממליצה לכל מי שמחפש עבודה, ודרך אגב, גם מנהלים וגם מגייסים היום, חלק מהמיתוג של חברה. Mm -hmm. זה גם לדעת לראות מה קורה שם. והרבה פעמים גם מעסיקים מגלים שיש להם בעיה בחברה. כי כותבים mm -hmm. על המנהל ששאל yeah, על זה שאלות, לא מעניין את זה, לא ידעתי. מנהל ששאל שאלות לא ראויות, שחושף אותם לתביעות, שמנהל שבגללו עוזבים... ומנ... גם בקבוצת הפייסבוק של פורום נשים בתעשייה, רואים רואים את זה הרבה מאוד. כן. כן. לגמרי, לגמרי, mm -hmm. לגמרי. אז בעצם אני אומרת, כן תלכו להתראיין כדי להבין גם מה תג המחיר. האם אתם מבוקשים? האם רוצים אתכם בכלל? ואיזה נכסים אתם צריכים מה, להשביח? איזה נכסים היו חסרים להם? וגם מאיזה נכסים הם מאוד התלהבו? ובסופו של דבר כמה היו מוכנים לשלם לכם אם נכון, רצו אתכם? חשוב מאוד. יאללה, לעשות גם את זה. את זה כן צריך לעצור ולעשות, כי זה לא משהו שאת יודעת את עושה כל הזמן. זה ברגע שמגיעה אליכם פנייה או שם שלחתם למשהו ואתם קיבלתם לא זימון לא, לא, אני אבל לא העצירה היא גם <laughs> לחפש את אותן מודעות, <laughs> כמו שאמרנו קודם, שחלק מה... אז אמרת, אם את מחליטה <laughs> לעצור, <laughs> אבל גם יש הרבה היום פנייה אלייך, ישירות, גם אם את לא מחפשת, מספיק שאת רק פותחת בלינקדאין את האיתות למעסיקים. Mm, יפה. אז תראה, זה עולם שאני פחות מכירה, כי אני עצמאית כבר, באותה תקופה שכל <laughs> הדבר הזה התפתח, <laughs> כן. אני עצמאית, אז פחות הכרתי, <laughs> LinkedIn למרות שיש לינקדאין מאוד מאוד התפתח בשנים האחרונות. יש לי בן זוגי <laughs> כמובן שכיר, אבל אני פחות, האמת... <laughs> <laughs> אולי חשבנו שהתחום שלו פחות בלינקדאין, אגב זה גם יכול להיות. כל התחומים היום. אחר כך נדבר על זה. טוב, נדבר על זה אופליין. אז אני רוצה באמת להתחיל לסכם. מה שאני מבינה, כל הנושא הזה של זיהוי והבנה של הנכסים התעסוקתיים שלנו, רלוונטיים גם לשכירים וגם לעצמאים וגם למי ששוקל להיות עצמאי, כי הנכסים האלה הם בעצם היסוד של היכולת שלנו להתפרנס. ולהתפרנס כמה שיותר טוב. להגדיל הכנסה שאנחנו כ... עכשיו אני בכובע של היועצת הכלכלית, זה תמיד אחת הפתרונות שאני שואפת למצוא גם ל... ללקוחות שבאים אליי ואולי הכנסה שלהם אה, כיום אה, נמוכה מדי ויכולה להיות. יותר טובה אם הם באמת יזהו את הנכסים שלהם וישביחו אותם גם כשכירים. אז כי הרבה פעמים היועצים הכלכליים מסתכלים, וגם אני לפעמים עושה את זה, כי זה גם רלוונטי, מסתכלים על איך אפשר לייעל את ההוצאות, אבל גם להגדיל הכנסות, ברור. זה סופר סופר אני, חשוב אני, גם כיועצת את כלכלית. על, את מדברת כאן על משהו נוסף, של... <קומבינציה>, קומבינציה של עשייה. אני יכולה להגיד שהרבה מאוד אנשים היום מבינים שכדאי לעשות שימוש במקסימום נכסים שלהם, והם רוצים לעשות שימוש במקסימום נכסים שלהם, ולפעמים קשה למצוא משרה שתכיל את כל הנכסים התעסוקתיים. גם בגלל העניין, לא רק בגלל הניצול. עניין, מיומנויות, כן, mm -hmm. תכונות אופי שונות, כן. בגלל זה הרבה אנשים גם מתנדבים, למשל. זה, זה, לכן באמת הקטע של קומבינציה של עשייה, ואני מדברת גם להיות שכירים, גם להיות עצמאים, גם להתנדב, אני מדברת על קומבינציה. יש הרבה קומבינציות, זה דרך אגב, לא לכל אחד מתאים קומבינציה, mm. אבל אני יכולה להגיד לך שבשנים האחרונות יותר ויותר ויותר אנשים מנכסים קומבינציה, ואני במיקוד התעסוקתי, חד בודקת אם בכלל נכון לבן אדם קומבינציה. מה הקומבינציה? וגם איך לבנות את הקומבינציה. בוח. כי יכול להיות שנכון לך להתחיל עכשיו, אם את עכשיו בבית, ולפעמים כבר הם התחילו לעשות איזשהו משהו קטן, ואני אומרת, תמשיכו לטפח את זה, במקביל תהיו גם שכירים, במקביל גם תוכלו להתנדב. כי לפעמים, אבל זה גם לא רק מה הקומבינציה, זה גם... את המינונים. גם המינונים שלה. וגם איך לבנות אותה נכון, עם מה להתחיל, עם מה אחר כך להמשיך, בדיוק. ובדיוק. אז זה בעצם, המטרה היא לעשות שימוש במקסימום נכסים שאנחנו רוצים לסחור בהם. וכמו שאני אומרת, בימים הקודמים הייתי אומרת, המטרה שלנו זה לממש את מקסימום הפוטנציאל שטמון בנו, בעצם. כבר לא משתמשים במילה הזאת, את אומרת? בביטוי אני, הזה אני, של אני מימוש הפוטנציאל? אני חושבת שהיום הנכס... בעצם להבין מה הנכסים התעסוקתיים ו... להשתמש במלוא הדרם ובאמת להפיק מהם את המרב, גם ברמת הנאה. וגם ברמת... הכנסה. כן. זאת אומרת שכן, כי באמת המושג של תממש את הפוטנציאל, זה גם יש לזה קצת ריח כזה של תלמידי בית הספר, תלמידי תיכון, בגרויות וכולי, ששתינו נמצאות שם גם, את עם הקטן שלך ואני עם הגדול שלי, נכון? יש בעולם הזה עכשיו. ובדרך כלל זה גם ריח נורא 90' כזה, בכלל, אז עדיף לדבר על נכסים תעסוקתיים. טוב, הגענו לסוף הפרק. וואו. כן, דיברנו לא מעט. היה לי לעונג. למדתי האמת הרבה וגם כמישהי שנשואה לשכיר גם אדאג שהוא יקשיב לפרק הזה וגם שיעשה בעצמו כי אני חושבת שזה סופר סופר חשוב וכמובן כעצמאית אני עושה את הדברים האלה כי זה היום יום שלי אבל אני חושבת שבאמת. תעבירו את הפרק הזה לכל מי שזה יכול להיות רלוונטי אליו, שכירים, עצמאים. ואני רוצה לתת קצת שיעורי בית, ברשותך, מככה לסכם מה. את הדברים שאמרת. אז לא משנה כרגע מה הסטטוס, של, הסטטוס שלכם, עובדים, לא עובדים, שכירים, עצמאים, שבו רגע, באמת תשבו ותכתבו את זה, תחשבו ותכ, ותכתבו. מה הנכסים התעסוקתיים שלכם? האם אתם בכלל מודעים אליהם? אולי אתם צריכים... עזרה קצת בלזהות אותם, אם אתם ככה נתקעים אחרי שלושה, ארבעה נכסים, אני בטוחה שיש לכם יותר, אז תעשו קצת עבודה יותר מעמיקה, תלכו למישהו, ליועצת, יועץ, שיכולים לעזור לכם, במיוחד אם אתם עכשיו בתקופה של בניית קריירה, כמובן לחפש עבודה חדשה. תבדקו כמה מהתפקיד שלכם באמת מכיל את הנכסים האלה, והאם נכון לכם, האם התפקיד הזה... הוא פוטנציאל להשבחת הנכסים. וגם תראו אם אתם מנהלים אותם כמו שצריך, כמו שנירית הסבירה. האם אתם קצת מדברים עליהם ברשתות, בלינקדאין, האם אתם מדברים יותר מדי או, או בכיוון שבכלל לא רלוונטי כבר לשוק, אז תבדוקו, תבדקו גם את זה. וכמובן, כמו שאמרתי, אם אתם צריכים סיוע, אז נירית היא הכתובת, היא באמת מומחית נאמבר 1 בארץ לתחום הזה. אני כמובן הכתובת לניהול האספקטים הכלכליים שלכם וסדר ו וכולי. אבל זה שיעורי בית, ממש תבדקו את מה עם עצמכם, מה הנכסים התעסוקתיים שלכם, תהיו מודעים אליהם, תבדקו שאתם מנהלים אותם כמו שצריך, ואם אתם צריכים עזרה, נירית. היה לי העונג להעניק. תודה רבה שהענקת. כולם ראויים בעצם למקסום נכסים תעסוקתיים. נכון. ומקסום הנאה. ופרנסה. ופרנסה. נכון, נכון. אז תודה רבה, היית אורחת מעולה. גיליתי תחום באמת שלא הכרתי, ואני תמיד שמחה להכיר עוד ועוד דברים, הסקרנות תמיד נשארת. וכמו שאמרתי, אני אשים את כל פרטי הקשר שלך, שזה האתר שלך, הפייסבוק האישי, הפייסבוק העסקי, הלינקדאין שלך, אני אשים ברור. הכל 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 בנוט של הפרק, אתם מוזמנים לעשות לפולו, אם יש לך עדיין מקום לחברים, אני לא יודעת, אבל אין. את מלאה? אני מלאה, אבל כל פעם אני עושה אריקון, ואך תנסו, והכנסה תנסו. תנסו אותי, נסו אותי. בדיוק. איתי יוצרים קשר, או במייל, או בהודעה כתובה לוואטסאפ, או דרך העמוד שלי בפייסבוק. ונותר לי רק שוב להגיד לך תודה רבה, ותודה לכם על ההאזנה. תודה לך. באמת בכיף, אני שמחה שעשינו זאת אחרי כל התקופה שיש לי פודקאסט, ואנחנו מכירות כל כך הרבה זמן, ועוד לא עשינו את זה, והנה זה קרה. אז תודה רבה לכם על ההאזנה. אם יש לכם שאלות או נושאים אחרים הקשורים לניהול כלכלי או לניהול מידע אישי או לניהול עסקי, ותרצו שאני אסביר בפרק עתידי בפודקאסט, אז תכתבו לי, יש פה שאלון מצורע שאפשר גם אותו למלא באופן אנונימי. אני תמיד מחפשת רעיונות לנושאים וכמובן מרואיינים טובים ונהדרים, אז תשלחו. ותעשו לי follow או subscribe, אם זה לא משנה איפה אתם מאזינים, אם זה בספוטיפיי או גוגל פודקאסט, וכמובן איפה שאפשר לתת כוכבים או reviews, אני אשמח לקבל. ביי.